שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום שלישי, השלישי ליולי 2018, ואנחנו עם סקירה קצרה תוך יומית על מדד תל אביב 35, מדד המעוף, ומדד ה-S&P 500 דרך החוזה העתידי עליו. בואו נתחיל עם מדד המעוף. על המסך אנחנו רואים את מדד תל אביב 35, גרף תוך יומי 30 דקות. אנחנו רואים את הירידה שעברה עליו בשבועיים האחרונים, כאשר מתחילת החודש אנחנו רואים שהוא מתייצב, קבע כאן רמת תמיכה חשובה, האזור של 1511-1510. אני מזכיר לכם שבהיבט היומי שום דבר לא השתנה, דהיינו מדד תל אביב 35 נותר בתודעת לונג, כאשר הוא יכול לרדת גם עד האזור של 1490. את זה אנחנו רואים דרך כניסת הכספים, כך שהוא נראה בהחלט טוב להמשך הדרך. כרגע מה שאנחנו רואים בשלושת הימים האחרונים, ראשון, שני והיום, אנחנו רואים שהמדד עולה מהאזור של 1511, כרגע מתייצב על האזור של 1525, ואנחנו רואים שעל הגרף יש לנו כאן הצטלבות של שני קווי התנגדות. הראשון, קו ה-1527-1528, ביחד עם קו המגמה היורד, זה האזור של ההתנגדות כרגע בתוך היום, בד בבד עם הגעת ה-OBOS קרוב לקיצור, זאת אומרת ככל שהוא יתקדם כאן כלפי מעלה לאזור של 1528, כך הוא ייכנס ויהיה יותר באוברבוט. פריצה של האזור של 1528 מיד תקפיץ אותו אל האזור הבא, אזור של ה-1532. במידה וה-OBOS לא ייכנס למצב של אוברבוט אקסטרים, יש בהחלט סיכוי שהוא יגיע ל-1532, אחרת אנחנו נראה כאן התקפלות וניסיון לקבוע את התמיכה הראשונה, רמת ה-1523, כרמת התמיכה התוך יומית. זה לגבי מדד המעוף. בואו נסתכל על ה-S&P 500. זה החוזה של ה-S&P 500, זה לא המדד עצמו אלא החוזה העתידי שפעיל 24 שעות ביממה, מיום שני לפנות בוקר ועד יום שישי בחצות. מה שאנחנו רואים שהחוזה העתידי מייצר לנו פה אזור דשדוש מאוד מאוד ברור בין 2700 כתמיכה ל-2745 כהתנגדות, ומה שאנחנו רואים שבכל הפעמים שמדד ה-S&P 500 או החוזה העתידי על ה-S&P 500 הגיע אל הרמה הזאת, הוא למעשה יצר כאן מצב של TOT, אפשר לראות את זה כאן. זו הפעם הראשונה בתוך הטווח הזה, זאת הפעם שנייה בתוך הטווח, וכמו שאנחנו רואים חסר לו רק להגיע, כי הוא כבר נמצא ב-OBOS במצב של overbought extreme, זאת אומרת חסר לו להגיע ל-2745, זאת תהיה נקודת ה-TOT התוך יומית, דהיינו שורט על ה-S&P 500. פריצה של 2745 היא מאוד קריטית, כי אז אנחנו נראה את הרמה הזאת הופכת לרמת תמיכה, אבל לא כל עוד ה-OBOS נמצא במצב כפי שהוא נמצא. אנחנו נראה פה איזשהו תיקון ואחרי זה ניסיון פריצה של האזור הזה. ניתוח של המדדים האלה מההיבט היומי, השבועי, החודשי, אני כמובן אעשה זאת מחר בערב בחדר הלימוד האינטרנטי, מהשעה 9 בערב עד השעה 11 בלילה. תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי, ולהתראות.